בוריים טובים לכולם. אז אני התחלתי את הבוקר שלי בללכת לרופא. האמת שזה תור שחיכיתי לו הרבה זמן. זה בעצם תור לגילוי מוקדם של סרטן השד, כי צריך, זה חשוב. במיוחד אני חושבת אם עברתן את גיל 20, אז לכו תיבדקו. טיפה הייתי לחוצה בהתחלה, כי בכל זאת זאת בדיקה אינטימית, אבל הוא היה סופר מקצועי, וזה לא קמפיין או משהו כזה, כי זה הכי נשמע בעולם. אבל לא, האמת שדיברתי על זה הרבה בכל השד שלי ברשתות, ותשתפו את זה גם לעוד אנשים שילכו להיבדק. לפי מה שקראתי, בכל גיל כל אישה יכולה לחלות בזה, חס וחלילה. אז תעדכנו אותי אם עשיתן בדיקה, ואני מאחלת לכולנו רק בריאות, אמן. אז ברוך השם, הכל תקין, רצוי לעשות את הבדיקה הזאת כל שנה. ועכשיו אנחנו נמשיך את היום בעוד משהו שחיכיתי לו מלא זמן. זה שתי חבילות שהגיעו אליי משי אין, הפעם לקח להן איזה שבועיים בערך להגיע. אני הולכת להפתיע אתכם, האחיות שלי לא מגיעות, גם לא חברה, גם לא ניקיטה, למרות שאני כן רוצה להמשיך להביא להם מתנות ודברים שהם רוצים משי אין, כאילו הם יודעים שאני הכתובת. הפעם אחרי המון זמן הזמנתי לעצמי, כי באמת הייתי צריכה, רוב הבגדים כבר לא במידה שלי, אני עליתי בכמה מידות, אני עדיין רוצה, אתם יודעים, להיות מינימליסטית בצורה מסוימת, ושלא יהיו לי יותר מדי בגדים. אז בוולוגים הבאים אני אצטרך גם לעשות סדר בארון. האמת שהפעם האחרונה שהזמנתי לעצמי בגדים אישיים נראה לי הייתה לפני שנה. אני אשים לכם את הקישור של הוולוג הזה שהזמנתי לעצמי סמלות, אתם יודעים, לכל מיני אירועים פנסים. זה היה וולוג מאוד מאכזב, מלא בתסכול. אני מאז התאוששתי לי. בוא נגיד, הרבה זמן לא רציתי להזמין לעצמי, למרות שכן יש להם מידות גדולות, פשוט לפעמים המידות לא באמת נכונות למציאות, אתם מבינים? כאילו צריך להזמין מידה מעל למידה האמיתית שלך, או מידה מתחת למידה האמיתית שלך. במקרה שלי הכל היה עליי קטן וכבד. כמו תמיד, גילוי נאות, הוולוג הזה בשיתוף פעולה עם אתר שיעין, או כמו שהיוטיובריות בחול אומרות, This video is sponsored by שיעין. רגע לפני שנמשיך את הוולוג, אני רוצה להזכיר לכם שה-For You Fest, שזה פסטיבל יוצרי התוכן הגדול בישראל, הולך להתקיים ממש בקרוב בפורים, בין השביעי לשמיני, במרץ מן הסתם, וזה יהיה באקספו תל אביב, ויהיו שם כל מיני פעילויות ופאנלים והופעות, וכמובן שאני אצלם וולוג, אז יהיה כיף, אני מתרגשת בטירוף ובא לי כבר לפגוש אתכם. המחירה כבר נפתחה, אני שמה לכם בתיבת מידע למטה קישור לרכישת כרטיסים, אם אתם רוצים להגיע. אז תגידו לי אם אתם באים, וכמו תמיד הפזמון הקבוע שלי, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ויאללה בואו נמשיך בוולוג. בא לי להתחיל מהחבילה הקטנה, יש להם עכשיו הנחות לכבוד ולנטיינס דיי. אמרתי טוב, אם כבר זה כאילו הול לכבוד יום האהבה, אז למה שלא אני אפרגן לעצמי, אני אביא מתנה ליום האהבה לעצמי, כי למה לא, אהבה עצמית זה חשוב, אני לומדת לאהוב את עצמי, יש פעמים שאני אוהבת, יש פעמים שלא, יש לי תקופות, ועכשיו אני בתקופה שאני צריכה קצת להרים לעצמי. את זה לא הזמנתי. מה זה? אוקיי, גרל. מזוודה איכותית, מעניין אם הם מוכרים אותה. בוא נראה מה הם שמו לי כאן. הללויה. וואו, זה מפוצץ. יש כאן מכתב. מוזמנים לעצור את הסרטון אם בא לכם לקרוא את זה, זה באנגלית. זה לכבוד השנה החדשה. תודה רבה, הם לא יודעים מה אני אומרת עכשיו, אז thank you very much. איזה מבטא מעצבן יש לי. אופה לילי. אוקיי, מה זה? זה בבושקה? אני פותחת ופותחת. אוקיי! האמת שזה נחוץ, כי יש לנו רק מטריה אחת שהיא תקינה. מיכל, אל תפתחי את המטריה בתוך הבית! בום, עשיתי את זה. I like it! אני חושבת שאני אקח את זה לעצמי, כי לניקיטה יש כבר מטריה. גם יש לו מישי אין. יפה! יש לנו כאן כל מיני דברים שיתאימו לטיולים. בפנים יש, אני יכולה כאן לשים את הכלי טיפוח שלי אם אני טסה לחול, לטיול, ארגונית כזאת, קלמר, עוד ארגונית כזאת שאפשר לאחסן בה. אוקיי, זה יותר גדול. אפשר גם לקשור, אם זה בגדים, הנערף. עוד אחד כזה רק בקטן, ובטח זה ביותר קטן. צדקתי. בקבוק מים. יאס. קווין.
בשקית גם, רב פעמית כזאת. איזה עיצוב יפה! האמת שזה מעולה לי. ככה אני אשתה יותר מים. יש בפנים קשית. יש כאן... אוי, זה גאוני! זה ספוג כדי לנקות את הבפנים של הבקבוק. זאת מברשת כדי לנקות את הקשית. זאת גם מיני מזוודה כזאת, קשיחה כזאת. בדרך כלל אני לא מצפה לאיכות כזאת משי-אין, מפתיע. וואו, זה נעים בטירוף. זה רך כזה. אז זאת בעצם קרית צוואר, נגיד אם אתם בטיסה ואתם רוצים לישון, אפשר לסגור את זה. גם להתאים את זה לעצמי, ככה להקטין. טיפה חונק, אני אשחרר. לא, זה לא נוח. תודה רבה, הם לא מבינים אותי. Thank you, I love you. נעבור עכשיו לחבילה הגדולה יותר. הון קניות! כמו תמיד, יש לי את הקוד קופון שלי שאני לא מרוויחה ממנו, הוא נטו בשבילכם. הוא מקנה לכם 15% הנחה מכל מחיר. הוא משתלם עד איזה 500 שקלים. כמעט כל הדברים שכאן הזמנתי מהסקשן של דייזי. אלו בגדים שהם טיפה יותר איכותיים. זה סטייל אופנה קוריאנית שאני מאוד אוהבת את זה. הגיעו מלא ג'ינסים, אני מה זה מקווה שהם יעלו עליי. אין לי כבר ג'ינסים שעולים עליי חוץ מאיזה אחד, ואני כל הזמן לובשת אותו ודי. אגב, כל הכישורים לכל הפריטים שבחרתי אני אשים לכם כמובן בתיבת מידע למטה, ויאללה. A few moments later. יואו, אין לי כוח, שוב אותו פזמון, באמת זה כל כך מעצבן אותי. זה כאילו אני מרגישה שהוולוג הזה חוזר על עצמו, כמו עם השמלות. יש כאן את הג'ינס הזה, הוא מגיע לי עד לברכיים וזהו. ולקחתי במידה שלי. זה במידה אקסטרה לארג'. כנראה שהייתי צריכה לקחת אקסטרה אקסטרה לארג', או אולי אקסטרה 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 לארג', אני לא יודעת. זה החיסרון בלקנות באינטרנט. זה למה לפעמים אני כן אוהבת לקנות בקניון, כי אני יכולה באמת למדוד את הבגד, להרגיש אותו, לראות איך הוא עליי. זה גם ג'ינס מהמם. אוף, כל כך רציתי אותו. בטיפה ארוך, הוא גם במידה אקסטרה לארג'. הבעיה, פה במותן, הם עושים את זה שתי מידות מתחת. פה למטה ברגליים הם עושים את זה אקסטרה לארג', אז כאילו תחליטו. זה הג'ינס האחרון שהוא גם ממש יפה, והאיכות טיל, באמת. לא מצליחה להעלות אותו עד למעלה. אני אתעלם מזה שאני צריכה לעשות מכפלת כי זה ארוך. זה כן עלה לי עד למעלה, אבל אני לא מצליחה לסגור את זה. לא במידה. גם זה צמוד ברמות בתחת. זה לא נוח. אם זה היה במידה שלי, זה יכול להיות מושלם. עכשיו בוא נתרכז בדבר החיובי. הגולף החרדל הזה. הצווארון קצת חונק, אני חייבת להגיד. זה מאוד מחמם, והבד נעים בטירוף. לא קצני כזה. כמו שאתם רואים, זה במידה שלי, לקחתי במידה לארג'. זה אני מרוצה. איי, זה אני הולכת ללבוש מלא. החיוך שלי חזר, חברים. אני מרגישה כמו בלוגרית אינסטגרם. אומייגאד, בנות, צרחות, אימאלה, זה מושלם, תראו איזה מדויק זה. זה כאילו פיס שאתן חייבות בארון, והדיטייל, תראו את הדיטייל, אומייגאד. God. סתם, די. נראה לי אני הולכת לחוש על זה מלא. פוטר עם כיסים כמו שאני אוהבת. זה דק, זה לא מחמם. לא שקוף, נוח בטירוף. זה במידה לארג'. זה עולה עליי מוש מוש. והבד של זה, תקשיבו, מדהים. נעבור לחולצה המהממת הזאת שיש לה כאן כיס. ואפשר להוריד את הריץ' ראץ', להרים אותו איך שבא לכם. מאוד אהבתי את הצווארון. ממש טיפה לשקוף. אני מאוד אוהבת את הבד. את החולצה. לקחתי במידה מדיום, וזה יושב אש על הגולש. הפריט הבא אני גם סופר אוהבת. הבד מרגיש איכותי, לא שקוף. זה גם במידה מדיום וזה יושב מוש! לא, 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 תקשיבו. זה הפריט הכי אהוב עליי בינתיים מההול הזה. הכי נעים מכל הבגדים שיש כאן. אני יודעת, זה נראה קצת כמו מפה, אבל אני אוהבת את זה וזה מה שחשוב. לקחתי את זה במידה לארג', אני אוהבת שזה טיפה כזה אובר סייז, זה שריג, זה לא שורט. בקיצור, איך הבלוגריות אינסטגרם אוהבות להגיד, החרישה החדשה שלי. מסכנות, איך אני... די, מיכל, בלי שייד. אבל סתם, זה מצחיק אותי, מה אני אעשה? כמו ששמתם לב, אני מאוד אוהבת צווארונים. זאת ההתמכרות החדשה שלי. ופסים, הפעם הם ירוקים, אני סופר אוהבת את זה. ורשום כאן, is the perfect outfit. בתמונה זה נראה הרבה יותר יפה. סך הכל אחלה בד, מה שכן הוא דק בטירוף. לקחתי את זה במידה לארג', עברנו לחולצה מכופתרת לבנה. מידה אקסטרה לארג', היא טיפה לצמודה לי. הייתי בטירוף.
בטוחה שזה יגיע שקוף, אבל לא. הבד מרגיש קצת כמו וילון. אני מאוד אוהבת את הסטייל הזה ששמים אפוד מעל לחולצה מכופתרת לבנה. אבל כאן הטעות היא שלי. לקחתי את כל האפודים במידה שמאל, אז זה יותר מדי צמוד. אני יותר אוהבת כשזה גדול. פשוט היה לי אפוד מהם שהוא במידה שמאל והוא היה ענק. וזה פשוט צמוד. זה נגיד במידה המדויקת, תשימו לב. אבל זה לא נראה כזה רע. הייתי צריכה לקחת במידה לארג'. בתמונה זה נראה הרבה יותר יפה. מה שכן הבד נעים. אבל אני כן רואה את עצמי הולכת ככה. אני נראית ככה כמו תלמידת בית ספר, עם חולצה אחידה. אוברסייז יכל להיות הרבה יותר יפה. למרות שיחסית לשמאל, זה די גדול. אני אלבש את זה. בעיקרון אלו כל הבגדים, כל השאר לא עולים עליי, איזה כיף. וואי, אשכרה לא יצאתי עם ג'ינס אחד מההול הזה. לפחות יצאתי עם אחלה חולצות. אלו שאר הפריטים שהגיעו בחבילה. כל מה שכאן זה מתנה לאלרום שהוא בחר, אז אני אעלה את זה לשורץ ולטיק טוק, וכל הפריטים שכאן זה בשבילי. אני לא רוצה לעשות ספוילר כי אני מתכננת את זה לאחד הוולוגים, אבל בוא נגיד חגיגה. ויש לי איזה שתי חגורות כבר שנים, פשוט שחקתי אותן מרוב שאני כל הזמן איתן. זה פשוט מגיע שלוש חגורות, לקחתי במידה 80, לא כזה איכותי, לא מפתיע. כן יש לי חגורה משיעין שגם אני חורשת עליה והיא מחזיקה לי כבר שנתיים, שזה מטורף. האבזם של זה בצבע זהב, עגול, וזה מגיע בשחור, חום ובז'. והפריט האחרון שבחרתי לעצמי, גם ממש הייתי צריכה את זה. כמו שאתם יודעים אני אוהבת לעשות קוקו גבוה, והמברשת שלי לא מתאימה לשוונצים. אז זאת מברשת שממש מיועדת לזה, בתכלס לזקן של הגבר, אבל אפשר גם להשתמש בה לשיער. הסיבים מאוד דחוסים, וככה אפשר יותר להחליק את השיער וליישר אותו. ואז אפשר לשים, אתם יודעים, מלא ספרי שידביק את זה. עכשיו אני צריכה לסדר את כל זה. Oh my god. קבלו קסם, איך אני מסדרת את זה בשנייה. טאדאם, מסודר. ניקיטה מדד את הג'ינסים האלו, הם גם לא עלו עליו. תראו איזה יפה, הג'ינס הזה נסגר עליו. אתה רוצה מתנה? לא, איזה נסגר עליי, תגידי. גם לכיסים, בקושי מצליח להכניס אצבע. אה, זה לא נורא, אני חושבת שזה יפה. אנחנו כמה שעות אחרי, השעה עכשיו עוד מעט 8 בערב. אני עכשיו בדרך לפגוש את הבנות. תקשיבו, אני בהלם שאשכרה בר הביאה תאורה כדי לצלם את זה. יש כאן ניוקי פסטו, פיצה ביאנקה, סלט קפרזה, איזושהי פסטה, פוקאצ'ה, צהבון. אחרי אני אוהבת לקפל את זה. אני ביום התאורנית שלנו. תראו את הכובע טיק טוק שלה, טיק טוקרית. הזמנו קינוחים, יש כאן תרמיסו ועוגת שוקולד טבעונית. מבחן הטעימה. טעים? תורי לטעום. יש איזה טעם של קפה חזק ממש, של אמא שלי הרבה יותר טעים. אמא, אם את רואה את זה, התחנפות. אז אם הגעתם עד לפה, תגיבו מושוקולד! ו... אל תשכחו לחייך! שיהיה לכם יום נפלא! ביי!